נחזור חזרה למגעים לעסקה יעקב, יכול להיות שעכשיו המשבר סביב העסקה יעיץ את הפעולה ברפיח? קודם כל, בואו נגיד את האמת בצורה ברורה. ההצעה היא הצעה אמריקאית. הצעה היא לא הצעה ישראלית, היא הצעה אמריקאית. שמענו אפילו את מזכיר המדינה בלינקן אומר, הגשנו לחמאס. מי זה הגשנו לחמאס? אפילו בצוג מסוים, אני אגיד, של כפייה. בעצם כל תאוותם של האמריקנים, של הקטרים וגם של המצרים, נענתה בהצעה שהוגשה לחמאס. כרגע, דרך אגב, דדי ברנע, רונן בר וניצן אלון, קיבלו את עמדת האמריקאים, יחד עם גדי איזנקוט ובני גנץ, והם כפרו את ההחלטה ואת ההצעה הזו על השולחן. אז בוא נשמע את הדברים שאומר היום, השר בני גנץ. רק במשפט אחד. בניגוד לרפיח. אני רוצה אבל גם להתייחס לדברים של בני גנץ אחר כך, כי אני לא מאמין לדברים של בני גנץ, ואני אסביר למה. אז בוא נשמע אותם קודם. ואז אני רוצה להמשיך ואת שני הדברים האלה. הנה קטע מהדברים. הניצחון יבוא צעד אחר צעד, אנחנו בדרך אליו, ולא נעצור. אנחנו ניכנס לרפיח. אנחנו נחזור לח'אן יונס. אנחנו נפעל בעזה. בכל מקום שבו יהיו יעדי טרור, צהל יהיה. חופש הפעולה שלנו, המבצעי שלנו בעזה, יישאר, יישמר ויהיה מומש. כן, אמר השר גנץ, ניכנס לרפיח. אני אזכיר לך שהשר גלנט אמר לפני כשישה שבועות שהרמדאן לא ימנע מאיתנו את הפעולה. אני, ברגע ששמעתי את השר גנץ... היה צבר הבטחות מאז, כן. ברגע ששמעתי את השר גנץ, אני גם אגיד שבתוך הקבינט, גנץ ואיזנקוט וגם הרצי הלוי, עומדים באיזושהי אמירה, לא עכשיו. זאת אומרת, אם מישהו מנע, בוא נחכה לאמריקאים, בוא נחכה, זה הדיווחים שאנחנו מבינים. אבל מה עוצר את זה עכשיו? מה שעוצר את זה עכשיו זה אמריקה. אין פה שום, צריך להגיד, בנימין נתניהו עומד מול ארצות הברית ומול גנץ איזנקוט והרצי הלוי, בכל העניין הזה. צריך להגיד את זה בצורה ממש מפורשת. הסיפור הזה של בני גנץ שמספר לנו עכשיו, זה הסיפור שהיה לפני חודש לגבי הרמדאן. לא האמנתי לו אז, אמרתי את זה פה בשידור, אני גם לא מאמין עכשיו. נהפוך הוא, כשאני שומע את זה, אני רואה את המשך ההתנגדות שלו בקבינט המלחמה. הוא, הרצי הלוי הרמטכ"ל ואיזנקוט, ואני אגיד דבר שאני אחזור עליו עוד פעם. לגדי איזנקוט יש מעמד יותר גדול מאשר לשר הביטחון בהפעלת הכוח מול הרצי הלוי. אלה הדברים שאני מבין לאור שיחות רבות והבנה של האירוע. גדי איזנקוט יותר רגע, חזק מאוד קלן. אחרות וגם בעקבות דברים שאנחנו מדברים על הפערים, גם בעניין העסקה, גם בעניינים אחרים, הוא מדבר גם על הגיוס. כן. אלו הדברים. יכול להיות שמדובר בסנונית ראשונה בדרך לפרישה של המחנה הממלכתי. כן, המחנה הממלכתי יפרוש או לא יפרוש, זה לא קשור לבני גנץ, זה קשור, ולגדי איזנקוט, זה קשור להבנות שלהם עם ארצות הברית ותפיסה אחרת לגמרי, אבל הדברים שאמרתי קודם לכן מתכתבים כתוב ובצורה ברורה עם הדברים שאומר מוטי קסטל. בני גנץ בתוך, אומר כלפי חוץ אמירות, כלפי פנים, על פי ההבנה, הוא המרכיב המרכזי עם גדי איזנקוט לגרירת הרגליים. כמובן, הם יגידו, רצינו להיכנס לרפיח בהתחלה, ואנחנו לא מונים את רפיח, אבל הם מבינים את ה-DNA של הצבא. הם יודעים איך לתת גרירת רגליים, להגיד כן ולבצע לא. בעצם, מי שרוצה להבין, אנחנו 11 שבועות מאז ההנחיה להיכנס לרפיח, מישהו צריך לתת לזה הסבר, יודעת מה? גם בנימין נתניהו. I have one word. Don't. Don't. נראה שהדונט המפורסם של ביידן השלים סיבוב של 180 מעלות ומופנה כעת לעבר ישראל ופחות לעבר אויביה. כן, אז אנחנו רואים את המתיחות בין ביידן לנתניהו יעקב, הוא רואה את הסקרים במדינות המתנדנדות ומבין שמה הוא צריך לדבר לקהל הבייס שלו? ככל שהחמאס מסרב ונותן תשובה שלילית, ואני אחזור על הדברים שאמרתי קודם, ביידן מקשיח את עמדתו כלפי ישראל, ביידן והממשל ובלינקן, כי זאת היא הצעה שלהם. עכשיו, הם לא יכולים להקות בחמאס, אז הם מקים בישראל, מקים בנתניהו. זה סוג מסוים של הבנה קטרית, מצרית ובעיקר אמריקאית. ולכן יש לנו פה משחק שבעצם ביידן רוצה את עצירת המלחמה. עם החטופים, בלי החטופים, את תראי שבשלב הבא, אם החמאס יסרב, כפי שכנראה הולך לקרות, ביידן יבקש, הנשיא האמריקני יבקש מישראל, בצורה ברורה, תעצרו את המלחמה. תעצרו את המלחמה באופן כזה. ראינו את הכתבה של מקרון, אסיסי והמלך הירדני אתמול, זה בעצם בעיניי נותן את האיתות המסוים. ישראל צריכה לפעול ברפיח,
גם בלי הסכמת האמריקאים. אני אוסיף עוד משפט אחד, ישראל צריכה לפעול גם מול החיזבאללה, בלי הסכמת האמריקאים. זה צריך להיות מסר גם לעמי האזור, שאנחנו לא נכנעים לאירוע הזה. ביידן בעניין הזה לא מבין את ישראל, לא מבין את הסכנה הקיומית, אולי זה טוב למישיגן ונבדה, לא טוב לישראל, את יודעת מה? גם לא טוב לפלסטינים, לסעודים וגם לעמי האזור. לא טוב לישראל.